דמאו. כדור מורחק בכיוונו של אייסון סרדל. כדור טוב ימינה, בלולו. מעלה לצד השני, מחפש את אבי סידריס, כדור טוב. הנה היציאה של אקו קדימה, טיטלמן בא עם הפנים, שלושה מול שלושה, מה עושה טיטלמן? כדור טוב ימינה, זו ההזדמנות של אקו, קרן. כדור קרן לזכותה של אקו, מצד ימין זהו קונסטנטינוס. רגל ימין, הכדור עולה טוב, ניסיון ביתה, הכדור בחוץ. גיל יצחק על הקו בצד ימין, בא לקבל מרשיץ, טוב מאוד ימינה לסרדל, הנה הרוחב, הכדור מוחק לא טוב, זו ההזדמנות בתוך הרחבה, גיל יצחק, אין מי שיסיים. איזה מצב לראשון לציון, או גיל יצחק לבד או רוחב לאבי סידריס, וזה 1-0 כתום. זלג. גל בראל. עדיין בראל, הולך קדימה. המזלג. אליהו. קוסטה. קונסטנטינוס. קולני מאבד את הכדור, הנה היציאה של ראשון קדימה עם סרדל, טוב מאוד, בא עם הפנים בצד ימין, עדיין סרדל, גיל יצחק בנבדל, צריך להיזהר, עכשיו הוא מקבל את הכדור, מה עושה גיל יצחק? מעלה לצד השני, לא טוב, סגיב כהן עם חטיפת הכדור, ההתקפה של ראשון, הנה מרשיץ, הכדור עולה לתוך הרחבה מורחק. כדור טוב מאוד ימינה לסרדל. מה עושה סרדל? רק גיל יצחק ברחבה. מרשיץ. יש לו הרבה כדורגל, אבל קולני זה לא פרייר, יש נגיעת יד. כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון, 5 דקות של כדורגל, 0-0 כאן באצטדיון טוטו בעכו. אנטוניו מרשיץ הקרואטי ליד הכדור, 6 דקות של כדורגל, צעד ימין רגל שמאל. הנה השריקה, מרשיץ, הולך לשער, קרן.
כדור קרן לזכותה של ראשון לציון, צד ימין רגל שמאל, מרשיץ. אנטוניו מרשיץ עם כדור הקרן לזכותה של ראשון לציון. הנה הכדור שלו מסתובב חזק מדי. גל בראל עם ההרחקה. כדור טוב של חלילה ימינה לאליהו. עדיין אליהו הולך על הקו. סגיב כהן איתו. מחפש כדור בין שניים. שולמייסטר עם ההרחקה. חליבה. מנסה להוציא את ראשון קדימה. כדור בין שניים לא טוב. בלולו עם ההתערבות, יש עבירה. פסו, כדור טוב לגיל יצחק, סיבוב טוב של גיל יצחק, מרשיץ, אבי סיטריס, חליבה, נעת כדור טובה של ראשון, הנה בלולו, מעלה את הכדור לצד השני, זו ההזדמנות! בידיים של אילוז, גיל יצחק. דמאו מחפש את טיטלמן, שולמייסטר לחוץ. זו ההזדמנות של אקו, החוצה. הנה חטיפת הכדור של ראשון. אבי סיטריס, כדור מצוין לגיל יצחק, כבר בתוך הרחבה, מה עושה גיל יצחק? מעלה לצד השני! יש עבירה. יהיה גם כרטיס צהוב צודק. קונסטנטינוס, עם ההתקפה של אקו, מאבד את הכדור, בלולו. מוסרי. שולמייסטר. סגיב כהן. שולמייסטר. ההתקפה של ראשון. מרשיץ, בן גיאה.
איבוד הכדור. הנה סיידר מנסה להוציא את אקו קדימה. אקיגו אייסון הניגרי הולך קדימה, נאבד את הכדור. אין עבירה. שוב הכדור אצלו, פותח את המשחק טוב מאוד ימינה. זו ההזדמנות, קוסטה! לידיים. בלולו עם ההתקפה של ראשון לציון. מרשיץ, אין עבירה, עדיין מרשיץ. כדור לצד השני, אליהו ראשון בראש. הכדור מגיע לקונסטנטינוס, ראשון עם ההרחקה עד אבי סידריס. השתחררו טובה של אבי סידריס, זו ההזדמנות. מה עושה אבי סידריס? עובר עוד אחד ועוד אחד, מנסה, הולך עם הראש בקיר. הנה התקפת הנגד של אקו עם קונסטנטינוס. אליהו המגן הימני, אקיגו אייסון הניגרי, קוסטה פותח את המשחק לאמזלג עם רגל ימין, בצד שמאל מעלה את הכדור לתוך הרחבה לידיים של ויצמן. הנה התקפה של ראשון לציון, גיל יצחק פותח את המשחק ימינה לסרדל. עדיין סרדל מחזיר את הכדור, זו ההזדמנות, הנה הביתה לשער ליד העמוד. אצלנו רבע שעה של כדורגל 0-0, משחק שקול עד עכשיו בלי יותר מדי מצבים. הניסיון עכשיו של אקו ללכת קדימה, אין עבירה לינון אליהו, והכדור של ראשון לציון מעט טובה יותר, בעיקר בזכות מרשיץ וגיל יצחק למעלה. ראשון כרגיל עם מערך שלושת הבלמים, וזהו פסו משאיר את הכדור ימינה לסרדל, יש לו הרבה שטח ללכת קדימה. מה עושה סרדל? הנה התנועה של בלולו, סרדל חותך למרכז, הכדור הולך בכיוונו של אבי סידריס ומוחק על ידי הגנה של אקו שתנסה להוציא קדימה. בינוני, בינוני שקול, אולי ראשון קצת יותר טובה, אבל מבחינת הרמה בינוני.
מהשיט. יופי של דאבל פאס, מקבל את הכדור עם הפנים. בין שניים, לא טוב. סיידר. קולני. אמזלג, בין שניים. טיטלמן. דמאו. קוסטה ינסה להדביק את הכדור, הכדור מורחק פעם אחת. חלילה. אין עבירה, כדור של אקו. סיידר. מצרף את אמזלג מצד שמאל. מה עושה אמזלג? כדור לקונסטנטינוס. עדיין קוסטה. מנסה צ'יפ, הכדור מורחק. גל ברל. כמעט מאבד את הכדור. אקיגו. אייסון, הכדור ימינה לך לילה. מצרף מאחור עכשיו את ינון אליהו. עדיין אליהו, מחזיר את הכדור, אין כאן נבדל. חלילה, מעלה את הכדור, הכדור מורחק לא טוב, אקיגו אייסון בתוך הרחבה, מנסה לעבור אחד יותר מדי, הכדור מורחק, עד קולני. אמזלג. קונסטנטינוס. טיטלמן. אליהו. טיטלמן. שוב אליהו. גל ברל. איבוד כדור בחלק האחורי של ראשון לציון, אבל יש עבירה. סגיב כהן, גיל יצחק, כמו פיבוט, מחלק את הכדור ימינה טוב מאוד לסרדל. פעיל מאוד סרדל בדקות הללו, הכדור עולה לצד השני, מורחק. סרדל הולך על הקו. עבודה טובה של סיידר בהגנה. טיטלמן. קונסטנטינוס. אקיגו. אייסון. כדור לקולני. אמזלג. כדור טוב של אמזלג. טיטלמן. כדור מצוין לתוך הרחבה, זהו חלילה, הנה הסיבוב שלו קרן. עשרים דקות של כדורגל, מצד ימין כדור קרן לאקו, קוסטה. מעלה את הכדור, חזק מדי, הכדור מורחק. על ידי שולמייסטר, עד אבי סידריס. אבי סידריס כבר מחדש את המשחק. הכדור לסגיב כהן. בלולו. אין עבירה, תיקול נקי. טיטלמן, משאיר לקוסטה. אמזלג. סיידר. קונסטנטינוס, שולח למהירות את סיידר. סרדל איתו. הכדור בתחומי המגרש, עדיין סיידר, יצא. סרדל, בצד ימין, שולח על הקו, לא טוב.
ראשון עם ההרחקה, מרשיץ מחפש את גיל יצחק, אין עבירה. הכדור של אקו, ינון אליהו. זלג, המגן השמאלי של אקו, אין עבירה, מוסר עם החילוץ. חליבה מנסה להוציא את ראשון קדימה, סגיב כהן. שולמייסטר, כדור למרשיץ. הנה היציאה קדימה של מוסרי הבלם, בלולו. גל ברל עם תיקול נקי. קוסטה. אקיגו. איזו טעות! אבי סידריס אומר תודה רבה והולך קדימה. עדיין אבי סידריס, יש לו אחד על אחד טוב. עדיין אבי סידריס! איזה מבצע החוצה! לא להאמין! עשה הכל נכון! שלומי אבי סידריס עם אחת מהחמצות העונה, איזו טעות בחלק האחורי של אקו. מגן הימני. יוצאת קדימה, מחפשים את חלילה. כדור מוחק עד לחליבה. חטיפת כדור של קולני. טיטלמן. אקיגו אייסון. קולני. קוסטה, צריך להיזהר. טוב מאוד. אנחנו עדיין ב-0-0, 25 דקות של כדורגל. אקו לאט לאט נכנסת לעניינים, בעיקר דרך עדי קונסטנטינוס, שגדל בנוער של מכבי חיפה. הנה הכדור אצלו עכשיו. סיידר, בתוך הרחבה, קרן. אדירה של שלומי אבי סידריס, יש לו המון כדורגל, הוא שחקן טכני מהמעלה הראשונה בכל הליגות, נכון. ניסיון תחשוב של ראשון לציון לצאת קדימה. הכדור של חליבה, הקפטן. מוסר אחד משלושת הבלמים, כדור טוב, לאבי סידריס, יש לו הרבה שטח, עכשיו זה ארבעה מול ארבעה במגרש פתוח, הכדור מגיע לבלולו, מה עושה בלולו, מנסה לעבור, אין עבירה, הכדור של אקו עם ברל הבלם. אמזלג. סיידר. Thank you.
טיטלמן בצד ימין עם ההתקפה של אקו. אליהו. דמאו. כדור קדימה. חלילה מנסה להוריד עם הראש. ראשון מרחיקה. דמאו. בראל. טיטלמן. סגיב כהן עם כדור החוץ. לבלולו. בא עם הפנים, כדור לא טוב. בראל מנקה. חליבה. עדיין חליבה. הולך קדימה. אין עבירה, איבוד כדור. צריך לעשות את הדברים יותר מהר. הנה סיידר מהצד השני. כדור לקונסטנטינוס. פעיל מאוד. עדיין קוסטה, צעדים קטנים. עלה לצד השני. אין מי שיסיים. חליבה. מרשיץ. מוסרי. פסו. שולמייסטר. עדיין שולמייסטר הולך קדימה. אף אחד לא יוצא אליו. יכול לבעוט לשער. זה מה שהוא עושה. רומילוס קולט. רומילוס עם כדור קדימה. חלילה ינסה לצוד אותו. כדור מורחק. מרשיץ עם הראש טוב מאוד לסרדל בצד ימין. שולח קדימה. יש נבדל עמוק של אבי סידריס. חלילה. אין נגיעת יד. מרשיץ. סגיב כהן לבד. מקבל את הכדור. עדיין סגיב כהן. כדור עומק טוב מאוד. זו ההזדמנות בתוך הרחבה. החוצה. אילוז עם כדור לאמזלג. גיל יצחק עם הלחץ. בראל. סיידר, עם ההתקפה של אקו. כדור טוב מאוד לאמזלג, מגיל שמאלי עם רגיל ימין. מה עושה אמזלג? מעלה לצד השני, לא טוב. מרשיץ. סגיב כהן. מרשיץ. כדור טוב על הקו. אבי סידריס, יש לו אחד על אחד טוב. הולך לקו אבי סידריס, מעלה לצד השני, כדור טוב! אמזלג עם ההרחקה. הכדור עדיין לא יצא. ההתקפה שוב של ראשון. מחפשים את גיל יצחק. אקיגו אייסון, יופי של סיבוב של השחקן הניגרי. קוסטה.
מאבד את הכדור קוסטה. יש עבירה על גיל יצחק, אין שריקה. הנה החטיפה של ראשון לציון, אבי סידריס על הקו, הולך קדימה, נגמר לו המגרש. אצלנו עדיין 0-0, 33 דקות של כדורגל, ההתקפה היא התקפה של אקו, בסך הכל המשחק שקול, בלי יותר מדי מצבים ליד שני השערים, לא ליד השער של ויצמן, לא ליד השער של אילוז. הנה אקו מנסה לתת קדימה, כדור טוב, הדגל עולה, הדגל עולה. חלילה היה בנבדל, אבל אם ראשון לציון הייתה טובה יותר בפתיחה בדקות האחרונות, אקו משתלטת על העניינים, מנסה להגיע לחצאי מצבים כמו עכשיו, אבל הכניסה של חלילה הייתה מוקדמת מדי והוא היה בנבדל. סגיב כהן מחפש את אבי סידריס, ראיתם מקודם את ההחמצה הגדולה שלו, אבל צריך להגיד לזכותו הוא לא משפיע. תשמע, מי שמכיר את אבי סידריס הוא מאוד מאוד אדיש. תשמעו, הכדור כדור של ויצמן, סגיף כהן שחק בכנף עם רגל ימין, עדיין סגיב כהן, שולמייסטר, פסו, כדור מצוין לסרדל בצד ימין, יכול לעלות אותו, בלולו, חליבה, גיל יצחק, מעלה את הכדור לצד השני, אין מי שיסיים. אבי סידריס הולך על הקו, עדיין אבי סידריס, יש לו אחד על אחד טוב, סגיב כהן יכול לעלות את הכדור, זה מה שעושה, הכדור עולה טוב, מורחק. סרדל בצד ימין מנסה לעבור, לא מצליח. אקיגו עם היציאה קדימה, משתחרר טוב בין שניים לחלילה, קוסטה לא טוב. פסו, אבי סידריס על הקו, דמאו, אמזלג,
מגן שמאלי מגן ימין, עדיין אמזלג הולך קדימה. עיבוד קדום של חלילה. גיל יצחק ינסה להדביק את הכדור, בראל ראשון. אין שוער בשער. איזו טעות של בראל, אביסית וסימני קיון. זו ההזדמנות של ראשון לציון, יש עבירה, יהיה גם כרטיס צהוב. רוני! כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון, צד שמאל רגל שמאל, זהו איציק שולמייסטר. יכול להעלות את הכדור לתוך הרחבה. שולמייסטר מעלה את הכדור, טוב! הכדור מורחק. סרדל עם כדור החוץ, מרשיץ עם הנגיחה, גל ברל עם ההרחקה, מוסרי ראשון, קולני. מרשיץ עם הכדור החופשי לזכותה של ראשון לציון. 39 דקות של כדורגל. מרשיץ עם הכדור החופשי. הכדור עולה טוב לצד השני, חזק מדי. בסופו של דבר לטיטלמן בעונה שעברה בהפועל כפר סבא. כדור טוב, אין כאן נבדל, כדור בין שניים, אבל כדור לא טוב לחלילה. סגיב כהן עם ההתקפה של ראשון לציון, גיל יצחק, מוסרי, יופי של השתחררות של הבלם, סרדל בצד ימין, עדיין סרדל, גיל יצחק בא לקבל עם הגב, יופי של השארת כדור, סגיב כהן יורה, אילוז קולט. אילוז, שוערה של אקו, האיש בשחור, שולח את הכדור קדימה בכיוונו של חלילה. שולמייסטר ראשון עם הרחקה. עד קולני. שולמייסטר. כדור על הקו, לאבי סידריס, יציאה טובה של ראשון, אבל אבי סידריס מאבד את הכדור. דמאו, אקס מכבי חיפה בסכנין, כדור בין שניים לחלילה. עדיין חלילה, השתחררות טובה. כדור מורחק, חליבה. סגיב כהן, ארבעה מול ארבעה. מרשיץ. אבי סידריס, מחזיר למרשיץ, הקרואטי של ראשון לציון. חליבה. בלולו.
שולמייסטר, שוב בלולו. מחפש את סמדל. גיל יצחק. מאבד את הכדור גיל יצחק. קוסטה, משתחרר מצוין. זו ההזדמנות של אקו, אבל כדור לא טוב. סגיב כהן, מגן שמאלי עם רגל ימין, הנה הכדור מגיע לגיל יצחק, מה עושה גיל יצחק? כדור בין שניים לא טוב. אילוז, קוסטה עם הראש, הכדור בכיוונו של חלילה. ויצמן. מרשיץ, קרואטי של ראשון לציון. תוספת זמן בת שתי דקות מעכשיו, 0-0. כדור חוץ לזכותה של אקו בחלק המגרש שלה. טיטלמן מחפש חבר בלבן, הכדור מורחק. גל ברל הבלם, אמסלג עם העקב. בסופו של דבר כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. בצד ימין זהו סרדל. משחק בכנף בצד ימין, ראשון לציון כהרגלה בקודש במערך של שלושה בלמים. בא לקבל עכשיו בלולו. מנסה לנהל. למצוא שחקן בכתום לא מצליח, ההגנה של אקו מרחיקה. ינון אליהו מחפש את אקיגו איסון הניגרי. הכדור ממשיך עכשיו טוב מאוד לאליהו. חליבה יורד ומחק את הכדור לחוץ. חוץ לזכותה של אקו. אנחנו עמוק בתוך תוספת הזמן, עדיין ללא שערים 0-0. כדור חוץ בצד ימין בחלק המגרש של ראשון לציון. השופט לוגסי מחזיר את אקו קצת אחורה, והנה הכדור יוצא בחיבורו של אקיגו, אבל הוא מאבד אותו. סגיב כהן, כדור לא טוב שלו, זו ההזדמנות של סיידר. מה עושה סיידר? כדור טוב בין שניים חלילה, זה הסיבוב, הנה הביתה החוצה. מצב טוב לאקו, כמו שאמרת, רק חייב היה להוריד את הגוף. עשה תאה יפה, אבל הביתה שלו הייתה ביתה לא טובה, והכדור מעל המשקוף. אני אומר שהמצב לא טוב, אבל יש עוד מחצית. בוא ניתן לו צ'אנס.
שלנו, אז יאללה תברך. חליבה אבי סידריס גיל יצחק מקבל את הכדור, כדור עומק טוב, משתלט עליו, הנה הרוחב לצד השני, הכדור מורחק לקרן. כדור קרן לזכותה של ראשון לציון, צד ימין רגל שמאל, אנטוניו מרשיץ הקרואטי. קרן טובה, זו ההזדמנות בתוך הרחבה, הכדור חוזר למרשיץ, הולך לשער, והכדור הזה כמעט ונכנס. כדור קרן לזכותה של ראשון לציון, צד שמאל רגיל ימין, שלומי אבי סידריס, מרשיץ', ג'ואל דמאו, יש עבירה. דמאו. הנה היציאה של ראשון לציון קדימה. סגיב כהן, מחפש את אבי סידריס. דמאו עם ההרחקה, יש נגיעת יד, שליקה נכונה. הכדור לסגיב כהן, מגן שמאלי עם רגל ימין, עדיין סגיב כהן. מעלה לצד השני, כדור שעולה מורחק. קדימה, לא טוב. סגיב כהן עובר טוב, סגיב כהן מצוין לאבי סידריס בכנף בצד שמאל עם רגל ימין. מה עושה אבי סידריס מולו? אליהו לוקח אותו לטיול, עדיין אבי סידריס, איזה אחד על אחד, חודר לרחבה אבי סידריס, קרן.
50 דקות של כדורגל, כדור קרן לזכותה של ראשון לציון, מרסיץ'. הכדור עולה לצד השני. לא טוב. בראל. אליהו, לחץ טוב של ראשון עכשיו. אליהו צריך להיזהר, הולך לקו. עדיין אילון אליהו, המגן הימני של אקו. כדור טוב לקוסטה, עדי קונסטנטינוס. אמזלג. מה עושה אמזלג? עדיין אמזלג יכול ללכת לשער, זה מה שהוא עושה! החוצה! ניסיון טוב של אמזלג. כדור של גיל יצחק טוב מאוד ימינה, סרדל. מה עושה סרדל? יש לו שטח, מלא לצד השני. דמאו עם הרחקה, עד בלולו. עכשיו זה הניסיון מרחוק. פסו, אחד משלושת הבלמים של ראשון לציון. בלולו, מאבד את הכדור. קוסטה. ינון אליהו, טיטלמן, כדור מגיע לקוסטה, יופי של הנעת כדור, טיטלמן בא עם הפנים, אקו משתחררת בצורה נפלאה, הנה טיטלמן, הולך לשער, לא טוב. פסו, ויצמן. שולמייסטר. גיל יצחק, איזה יופי של הורדה. ארבעה מול ארבעה. כדור לא טוב. ניסיון עכשיו לשלוח קדימה את גיל יצחק. דמאו ראשון. קוסטה. רום אילוז. סגיב כהן. לא טוב. אליהו. קוסטה. סיבוב טוב של הניגרי. אקיגו אייסון. הנה הכדור עולה. טיטלמן מעלה אותו. הכדור מורחק. גיל יצחק מנסה לשמור עם הגוף. לא טוב. גיל יצחק עם איבוד כדור בחלק האחורי. אליהו. גם הוא מאבד. סרדל. ברל עם הניקיון. הנה היציאה של אקו קדימה, כדור בין שניים, הדגל עולה, חלילה בנבדל.
פסו. שולמייסטר. גיל יצחק, מחזיר לשולמייסטר. סגיב כהן. מרשיץ. צריך להיזהר מוסרי. חליבה, טוב מאוד למרשיץ. מרשיץ עם כדור מצוין ימינה, אבל גל ברל קורא את המהלך. סידריסי ביגוד הכדור. עדיין אבי סידריס. בלולו עם ההתקפה של ראשון לציון. מרשיץ פותח את המשחק מצוין שמאלה, הנה סגיף כהן על הקו לגיל יצחק, מנסה לשמור על הכדור, שני לבנים איתו, עדיין גיל יצחק. איזה יופי, גיל יצחק עובר את קוסטה, יש עבירה. ציון, צד שמאל רגל ימין, בלולו. אוטוטו שעה של כדורגל. בלולו מסובב את הכדור, הכדור עולה טוב, ניסיון נגיחה. הכדור מעל המשקוף. צ'אנסים, יהיו לו צ'אנסים, זה בסדר. האיש והחמצה, אבי סידריס יוצא, מחליף אותו שבירו, חלוץ במקום חלוץ. אבי סידריס בסך הכל היה לו משחק לא רע, היה מאוד מאוד מעורב, לקח על עצמו, אבל בסופו של דבר שחקן בחלק הקדמי נמדד בשערים, הייתה לו הזדמנות נדירה, עשה הכל נכון. גיבוי מוחלט שיתחיל לדאוג. ועכשיו מספר 15, שלומי אביסדריס, מחליף אותו מספר 9, איתמר שבירו. רגע, בואו נראה את הניסיון הזה של ראשון לציון ללכת קדימה עם שבירו המהיר, אבל ההגנה של אקו מחלצת. מרשיץ, כדור טוב מאוד לשבירו, נבדל.
זו ההזדמנות של ראשון לציון. גל בראל מנקה. חליבה. סקיף כהן. מרשיץ. מרשיץ. מעביר אגף לצד השני. כדור מצוין לסרדל. משתלט עליו טוב. הנה מוסרי. הבלם מאבד את הכדור. סיידר. טיטלמן. דמאו. אייקון, יופי של הורדה לקוסטה. עכשיו הם ביתרון מספרי שחקני אקו. מה עושה קוסטה? כדור ימינה, הדגל עולה. אוי ואבוי, חלילה. דקה 91. חילוף ראשון אחרי אקו. יותר מספר 94. עדיף לא סרטיות. תנו לו בפיים! נחליף סגיב כהן, כדור קדימה בכיוונו של שבירו, מוריד עם הראש לגיל יצחק. הכדור בסופו של דבר מגיע בצד ימין טוב מאוד לסרדל, הולך קדימה, יש עבירה חוק יתרון, סרדל מלא לצד השני, זאת עמוד של שבירו! רומילוס! הכדור של ראשון לציון, מרשיץ, מקבל אותו על הקו בצד שמאל. מוסרי, מוסרי מוסר, ההקפה של ראשון לציון, גיל יצחק, משתלט מצוין, עדיין גיל יצחק, נקודות האור בראשון לציון, הכדור למרשיץ, עד סרדל, יופי של סיבוב של סרדל, יש עבירה, אין שריקה, עדיין סרדל, מעלה את הכדור לצד השני, ברל עם ההרחקה. היציאה של אקו קדימה עם ינון אליהו. אין עבירה. Yeah.
מרשיץ, שולח קדימה, דמאו ראשון, קולני. חילוף שני, הפועל ראשון לפניות. יצא מספר 12, איציק שולמייסטר, החליף אותו מספר 5. טיטלמן מוציא את ההתקפה של עכו קדימה. אמזלג. הנה הקיגו, הניגרי, עם ההתקפה של אקו. אין עבירה, הכדור של ראשון לציון יוצאת קדימה ויוצאת טוב. גיל יצחק, עדיין גיל יצחק, אין עבירה. זו הגדנות של אקו, גל ברל, יש עבירה, יש גם כרטיס. פסו עם עבירה חכמה. דמאו, כדור לא טוב, סגיב כהן עם הרחקה, סטרול הוותיק, משאיר לשבירו. חטיפת הכדור של אקו, חלילה מצרף מאחור את טיטלמן. אמזלג, חלילה, אקו מאבדת את הכדור. מרסיץ', כדור לא טוב אבל עדיין ראשון לציון. שוב מרשיץ', כדור קדימה, כדור מצוין, סרדל ינסה להדביק אותו. קרן, קרן קצרה של ראשון לציון אבל הכדור לא עומד. אוטוטו 70 דקות של כדורגל, קרן לראשון לציון 0-0, צד ימין רגל שמאל, אנטוניו מרשיץ הקרואטי מעלה את הכדור, טוב, ניסיון נגיחה של חליבה, הכדור מעל המשקוף. חליבה ינסה להוציא את ראשון לציון קדימה.
מרשיץ, סטרול, אנטוניו מרשיץ, סגיב כהן, מרשיץ שולח על הקו את סגיב כהן, אילון אליהו איתו, עדיין אילון אליהו, דמאו, סטרול ראשון בראש, קולני, טוויזר, איבוד כדור, זו ההזדמנות של שבירו המהיר, דמאו איתו, עדיין שבירו עובר אותו, הנה הרוחב לצד השני, אין מי שיסיים, אמזלג, אקיגו מאבד את הכדור, נחלש מאוד הניגרי, סגיב כהן, חלילה, טיטלמן, מרשיץ, ברוכיאן, עדיין ברוכיאן, שתי דקות על קר הדשא, עדיין ברוכיאן, כדור לאנטוניו מרשיץ, מרשיץ, לא טוב, גל ברלי עם הרחקה, אקיגו איסון, אמזלג, כדור בכיוונו של אקיגו, מוריד בחזה, לא טוב, סטרול עם הרחקה, מרשיץ, יוצא קדימה, יש חוק יתרון, ראשון לציון עכשיו ביתרון מספרי, כדור ארוך לשבירו, דמאו איתו, דמאו מרחיק גם כאן לא טוב, גיל יצחק מנסה בין שניים, עדיין גיל יצחק, אין עבירה, גל ברל פנטסטי, כדור לצד השני, חלילה, טרי, נכנס מחליף, עדיין חלילה, שלושה מול שלושה, חלילה הולך לקו, הנה הרוחב! ברוכיאן, שבירו, גיל יצחק, מחזיר לשבירו, כדור טוב! זו ההזדמנות שלך לילה, אבל הכדור לא מספיק טוב. גיל יצחק, כדור טוב על הקו, הנה סגיב כהן. עיבוד כדור של סגיב כהן באזור המסוכן, טיטלמן מוציא את אקו קדימה. הכדור לך לילה. טרי נכנס לפני דקות אחדות כמחליף, חלילה הולך לשער, לא טוב.
ברוכיאן. הנה גיל יצחק. מה עושה גיל יצחק? משאיר את הכדור לברוכיאן. עושה המשחק של ראשון לציון בין שניים. כדור לא טוב של ברוכיאן. חלילה. מוציא את אקו קדימה. עם המזלג. כדור מצוין לצד ימין. זו ההזדמנות של טוויזר הצעיר. מה עושה טוויזר? רגל שמאל. מאחור זהו אליהו, המגן הימני, יכול להעלות את הכדור, עדיין לא מעלה, הולך לשער, לא טוב. ברוכיאן. נכנס כמחליף, כדור טוב ימינה לגיל יצחק, טיטלמן איתו. גיל יצחק, הנה הצטרפות של ברוכיאן, יכול לעלות את הכדור, אין יותר מדי כתומים ברחבה, עדיין ברוכיאן. כדור טוב אחורה, לאנטוניו מרשיץ הקרואטי, הכדור מגיע לסטרול, יכול לעלות אותו. מה עושה סטרול? מעלה את הכדור, הכדור מורחק. טוויזר, צריך להיזהר. דמאו מחפש את הקיגו. גיל יצחק, עבירה של התוקף. ההזדמנות של אקו, כדור מצוין בין שניים, זו ההזדמנות של חלילה, הנה הרוחב, לא טוב. ברוכיאן ינסה להוציא את ראשון לציון קדימה. כדור לגיל יצחק, שומר עם הגוף, יש עבירה. חליבה משאיר לברוכיאן, שוב חליבה בצד ימין, התקפה של ראשון לציון, מעלה את הכדור לצד השני, גיל יצחק משתלט טוב, יורה, הכדור נעדף. דמאו עם עוד הרחקה, טיטלמן לא טוב, שבירו בתוך הרחבה, לשמיים. זו ההזדמנות של חלילה, אבל הכדור מורחק עד שבירו, גם הוא לא מדויק. קולני מוציא את אקו קדימה. ינון אליהו על הקו, עיבוד כדור, סטרול ראשון עד גיל יצחק, כדור בין שניים, דמאו ראשון, אבל דמאו מאבד. וזו ההזדמנות של ראשון לציון לצאת קדימה עם גיל יצחק. עדיין גיל יצחק מנסה לעבור. גל ברל במשחק טוב מאוד היום, מנקה. דמאו. טיטלמן. אמזלג. עדיין אמזלג. כדור בכיוונו של הקיגו אייסון. הניגרי. עובר טוב. עדיין הקיגו. בתוך הרחבה. הכדור מורחק. עד אמזלג. המשחק נפתח ימינה. ינון אליהו, המגן הימני של אקו. מעלה את הכדור לצד השני. הכדור עדיין בתחומי המגרש. חלילה. עדיין חלילה. שוב ימינה לאליהו. משתלט לא טוב, סגיב כהן עם ההרחקה. דמאו ראשון.
טרול. סגיב כהן. ברוכיאן. זלג, מחפש אתך לילה. נבדל. סטרול, משאיר את הכדור למרשיץ. הקרואטי, כדור לצד השני, כדור טוב. סרדן עם ההשתלטות. חלילה איתו, חלילה עם עבודת הגנה טובה. טיטלמן מנסה להוציא את אקו. אמזלג, חלילה, טוויזר, אליהו, סטרול צריך להיזהר עם הניסיון, הוא מצליח להרוויח את הכדור. ברוכיאן, גיל יצחק, כדור טוב מאוד לסגיב כהן, דמאו איתו, עדיין סגיב כהן, רגל ימין, טוב מאוד לגיל יצחק, גיל יצחק מניע את הקבוצה טוב, חליבה. זו ההזדמנות של ראשון לציון, אבל אקו מחלצת. עזת חלילה. אליהו. סגיב כהן משחיל את הכדור לברוכיאן. טוויזר יכול להוציא את אקו קדימה, אין נבדל. זו ההזדמנות של חלילה, מהיר מאוד. עדיין אמיר חלילה, עדיין חלילה, עדיין חלילה, יכול לגמור את המשחק. לא טוב. ויצמן. ברוכיאן. מרשיץ משאיר את הכדור לסגיב כהן. ברוכיאן, כדור לא טוב של ברוכיאן, נכנס טוב, לא טוב למשחק. אקו מנסה לצאת קדימה, חלילה משאיר כדור לא טוב. ראשון, חליבה, ברוכיאן, עדיין ברוכיאן, כדור בין שניים לשבירו. מה עושה שבירו? כדור טוב ימין לגיל יצחק. מעלה לצד השני! הכדור מורחק. קולני. חלילה. יופי של השתחררות של חלילה. הולך קדימה, חוץ. טוויזר. אמזלג, כדור טוב לך לילה, מחזיר לו, עדיין אמזלג. על הקו. אין עבירה על חליבה, זו ההזדמנות של אקו. אקיגו איסון, כדור לא טוב.
סרדל בצד ימין, התקפה של ראשון לציון. סטרול עדיין, סטרול אחד משלושת הבלמים של ראשון לציון. שבירו, ברוכיאן, גיל יצחק, שוב ברוכיאן, כדור בין שניים, לא טוב, הכדור מורחק, עד ינון אליהו צריך להיזהר, הכדור הולך טוב מאוד ימינה. דמאו, קולני, חלילה, חלילה הולך קדימה, עדיין חלילה, מצרף טוב מאוד את המזליג, נבדל. מוסרי, סרדל, עדיין סרדל להתקפה של ראשון לציון. ברוכיאן, שבירו, שוב ברוכיאן, כדור טוב למרשיץ, הנעת כדור טובה של ראשון לציון. סטרול, ברוכיאן בין שניים, מחפש ברוכיאן, המזלג ראשון, המזלג מרחיק. תוספת זמן למחצית השנייה, 3 דקות. מוסרי. סטרול. עדיין אבי סטרול, אף אחד לא יוצא אליו, אז הוא הולך קדימה. עדיין סטרול. כדור לסגיב כהן. עדיין סגיב כהן, רגל ימין, משאיר לברוכיאן. טיטלמן, חלילה, הולך לעומק חלילה, חליבה איתו, חלילה פותח את המשחק ימינה לינון אליהו, יכול לעלות את הכדור, זה מה שהוא עושה, אוי ואבוי להגבעה שכזאת.
הניסיון של הכל לעשות משהו, אולי עכשיו, עם טוויזר, מוחיין מנקה. טיטלמן. אנחנו עמוק בתוך תוספת הזמן, עדיין 0-0. הכדור אצל גיל יצחק, ראשון לציון עולה להתקפה האחרונה. כדור שלו במרכז, לא טוב, טיטלמן מנקה, יש נגיעת יד, אקו יוצאת קדימה, עם המזלג. גיל יצחק, משאיר את הכדור למרשיץ, יכול לעלות את הכדור, מעלה את הכדור לצד השני! חליפה לא מגיע. זהו, שריקת הסיום, 0-0.